דוקטור קרוס, יש אנשים שאין להם כמעט עצם, מה עושים במקרה כזה? הדעה הרווחת, שלא ניתן לעשות שתלים במקרה שחסר עצם. אבל יש לי פתרון, יש לי שיטה שאני משתמש. זו שיטה שנותנת אפשרות גם במקרים קשים שחסר עצם לבנות גשר שיניים. אני משתמש שתלים זיגומה, שתלים פטריגוידים, אינטרקורטיקליים, כל מיני שיטות, גם בזלית, שלפטר את הבעיה הזאת ולעשות שתלים ושיניים באותו יום. בוודאי, כל המקרה מאוד אינדיבידואלי, שאני יכול לעשות תוכנית טיפול שלהם. אני מבקש להירשם, לרחוץ כפתור למטה ולשלוח אליי צילומים שיניים.